Völker werden in kurzer Zeit erkennen, dass das nationalsozialistische Deutschland seine Feindschaft mit anderen Völkern will. Will heute wieder ein Prophet sein. Wenn es dem internationalen Finanzjudentum in und außerhalb Europas gelingen sollte, וסתם לעבודה, כולם הולכים על שניים. המנצח על התזמורת שמי אתה מדבר עליה, רואים אותו ברקע, והנה, כשאנחנו חוזרים על רקע התזמורת, יש לא מעט אנשים שבכלל חוזרים על ארבע. ארבעה אנשים צריכים לסחור את אותם אנשים שחשבו במהלך יום ה... Thank you.
מצאת? זה באנגלית, בעברית? באנגלית. אני מצאתי פה את הקושניצה. ומצאת פרופסור. כן, כן. Yes.